זה כיסא מפלט, זה הדבר הזה. לא יעוף לכם באמצע השיעור פה, אני יודע. כיסאות מפחידים אותי, אני מעדיף משהו יציב. לא, יש יחיד כזה? יש יחיד? יש יחיד מעץ? עשה לי טוב, אני מרגיש בתא הטייס. אה, זה... נשבע לך, אני פחיל לקחת ימינה. אני בחור שרגיש בתזוזות שלי. זה בסדר? זה מעוצב, מה זה, איקאה? איקאה. בסדר, זה יופי, זה אור נאפ הזה. שתובך שם אותו. מצוין, אני מרגיש יציב. יצחק, כיסא חדש לרב. פעם הבא הוא יהיה פה אלו כיסא. לא, אני מסתדר, אני יופי. אני מסתדר עם דברים פשוטים. הרב שלי, הרב הקדוש, הרב אייל גולן אמר, לא פשוט להיות פשוט. די, תעצרו אותי. הרב שלנו, רב קדוש, יהודי שרואה גם בעיניים מאחורה, הוא קדוש. ארבע עיניים ברבנו. יש פה הקדשות בלי עין הרבן פרוד יוסף, וזה לישון פה יומיים להקדיש אותם. זה מעדה ועד עולם. איזה כיף לבוא לבאר שבע. איזה כיף לבוא, אני רואה פה אנשים מדימונה, בפער העלב שי אהוב שלי. אני רואה אנשים פה מירוחם. מאיפה לא? יש עוד מקומות שאני לא בקיא בהם? קריית גת. נתיבות. אתה היית אצל הבאבות לפני? קיבלת כללה, פרה עליך. כל נתיבות זה מכשירים של סורוקה. MRI, רנטגן. זה כבר לא עיר, זה בית חולים. טוב, אילן, אתה בטוח שזה בסדר? אילן, באמא שלי ובאמא שלך. תקשיב טוב מה אני אומר לך, אילן. אם יהיה פה טעות זה באר שבע. אתה לא יוצא פה בלי אבוקה על האוטו. תיזהר. תיזהר, אילן. באר שבע זה לא פריירים, זה בירת הנגב. זה העיר של רוביק. טעות קטנה, יש לך מטען זרחן. מה קרה, שליש קהל פה מלווים, שליש סוחרי סמים. מה קרה לך? שליש שלישי, יוצאי הפורום. יא ביי. אני רואה פה בחורים, אני אומר להם פורום, רואים כלוב. יא. איך כיף לבוא לבאר שבע, השם ידי. הייתי עכשיו פה בשיעור לפניכם, חוג בית, את משפחת יעקובוב. השתבח שמו איזה משפחה יקרה, באמת. באמת, אני גם עברתי שם סחיטה באיומים. אמר לי מישהו, מה אתה בוחר, רב? אמרתי לו, ביבי. עזוב אותי! אמרתי לו, ביבי, אמר, אתה משלנו ברתוחה. מה קרה לך? מה קרה? תגיד לנו, בני גנץ, אתה מקבל, מה קרה לך? זה, אל תקווקזי, מה קרה לך? היה לי חבר, ג'ימי קווקזי, לא הולך ביחד, אבל קראו לו ג'ימי. ואנחנו, יש לנו חבר במשותף, שעלה מקווקז, בגיל מאוחר. חבר טוב, באמת, חבר טוב, איש יקר מאוד גר באולגה. והוא חידש לג'ימי חידוש, ג'ימי חידש לי אותו. הוא אמר לי, אתה יודע ש... זוהר ארגוב? הוא היה קווקזי. אמר לו, איך? הוא אומר לו, זוהר ארגוב! ארגוב זה קווקזי! הוא אומר לו, אז איך זוהר? הוא אומר, הוא היה בקווקז זוריק. אה, נעשה. טוב. באר שבע קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את הקהל הקדוש בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. באר שבע, שיעור חמישי בנושא, כמו שהקדמתי ואמרתי שלשום בראשון לציון, בירושלים התחלנו לדבר על אשת חיל, שלוש אותיות ראשונות, שיעור לאחר מכן, בחולון דיברנו על השלוש הבאות, בקריית ים, קיבצנו, עשינו שיעור כולל תמצית של השש הראשונות, ברשל"צ התקדמנו לעוד שתי אותיות הבאות,
ופה אני אתקדם איתכם גם בעזרת השם בעוד שתי אותיות לפחות. אבל לא לפני שאני ממש בחמש דקות אתמצאת לכם את השתי אותיות של ראשון לציון שעוד לא יצאו, ובעזרת השם כנראה ויצאו מחר לרשתות החברתיות, הקבוצתיות, איך שזה נקרא? קהל קדוש, כולם רוצים פה אישה, חוץ מאלה שבשנקין, גרים אצל חולדה, שאוכל כלבים. דרך אגב, הכלב הזה, היום בישר בשורה רעה את העם היהודי. היום עיריית תל אביב, היום העירייה התמאה של תל אביב, העירייה המלוכלכת של תל אביב, העיר הכי ליברלית, הכי מתונפת, הכי אנטי יהדות שיש בכל העולם, זו העיר תל אביב, זכתה בעיתונים גרמנים ובכתבות באירופה ובעולם לכינוי עיר החטאים, העיר שאליה עולים כל הנושכי קריות למיניהם, אלה שאוהבים תלמה בלילות. כן, זכתה העיר תל אביב שבראשה עומד חולדה, אוהב כלבים לארוחת בוקר, זכתה העיר התמאה היום להמשיך את הערים התמאות שהיו בתקופת הנאצים. היום התבשרנו בכל הרשתות ועיתונים וכתבות שברוך השם, לאחר תקופת הנאצים יימח שמם בגרמניה, יש המשך לנאצים בגרמניה. בתקופת הגרמנים, הנאצים, שונאי היהדות שעשו מסרפות, היו קאפו. זה יהודים מלשינים, שעליהם יש תוספת בתפילת העמידה 18. למה היא נקראת 18? משום 18 תפילות. ואנחנו מוסיפים את ה-19. על הקאפו שבגרמניה, למינים ולמלשינים, לא תהיה תקווה. וכן, בעם ישראל יש מלשינים. הם היו הקאפו של הגרמנים, שבשביל לחיות עוד שבוע ולהציל את הילדים שלהם, מכרו עשרות משפחות למשרפות של הנאצים. וזה היה בעיירות בגרמניה. והיום יש עיירה, עירייה, כמו הגרמנים, שאוסרים הנחת תפילין בשטח ציבורי. מהיום בעיר תל אביב מותר לעשות מצעדים, מותר לעשות מצעדים מתואבים, מותר לעמוד על מסעיות כמו חמורים, מותר להיות גברים עם גברים, נשים עם נשים, כי גבר ואישה זה כבר לא נורמלי, אבל אסור להניח תפילין. כל עמדות חב"ד שיניחו עמדת תפילין, שזה קודש עם ישראל, תפילין. זה הקדושה שלנו, זה התפילין. אדם מתחבר למי שאמר והיה עולם עם תפילין. מי ששם את התפילין על הראש, הוא שם את שם השם על הראש. היד הזאת זה ה-A של י' ק' ו' ק'. היד הזאת זה ה-A השנייה של י' ק' ו' ק'. מהצוואר ועד למטה ברגליים זה הו' של י' ק' ו' ק'. ורק הראש, מתי הוא יוד? מתי שיש עליו את הקוץ של התפילין על המוח. כל הגוף הזה עם תפילין זה יוד, קי, וו, קי. ואת זה רוצים לקחת מאיתנו. במדינה הציונית, בעיר המשכה של שונאי התורה והיהדות. אלה שעשו גטאות, אלה שעשו מסרפות, אלה שרצחו אותנו, הנאצים והנאציות. יש להם המשך בכל דור ודור. אלה שמבחוץ עלינו ואלה שמתוכנו, בדורנו, זה עיריית תל אביב. קדוש ברוך הוא ינקום בהם נקמת אויב, ויקיים בהם הפסוק אל נקמות השם, אל נקמות הקדוש ברוך הוא תכף עליהם הופיע. ואנחנו ברוך השם בארגון שלנו הקדמנו תרופה למכה. בארגון שלנו ראינו את הנולד כבר מבעוד יום, והכנו דוכן להנחת תפילין,
דוכן פרטי לכל בית עסק, את זה אי אפשר לאסור עליכם. מותר לעבוד בשבת אצלהם. מותר למכור חזיר ושרימסים אצלהם. מותר לפתוח חנויות ובתי בושת. לנו מותר בבית עסק שלנו להניח דוכן תפילין לכל מי שאין לו להניח. ורוצה לבוא 5 דקות להניח זוג קדוש של קוביות קדושות, שבשואה היו מוכנים למות עליהם רבנו. איך אמר הרבי הקדוש, הקודש קודשים, רבי יואל מסתמר, הוא אמר, עיניי ראו ולא זר, אוזניי שמעו ולא אחר. אני ראיתי 10 יהודים בשחרית, שהנאצים והנאציות עם האקדחים על המוח, או שתוריד ותחיה, או שתשאר איתם ותמות. הוא אומר, יש משפט, תמות נפשי עם פלישתים. אני שמעתי באוזניי, תמות נפשי עם תפילין. ואת זה החולדה וכל חבריו, ממשיכי הנאציזם, רוצים לקחת מהעם היהודי, ואף אחד לא ייקח את זה מאיתנו. כל מי שרוצה כאן, יש לו בית עסק, במקום פרטי, מקום ציבורי משלו, בית עסק כזה או אחר שרוצה עמדה לתפילין, עמדה שכוללת דיסקים לזיכוי הרבים, עמדה שכוללת סידורים, ברכונים, עמדה שכוללת כל הזיכוי הרבים ועולם הבא, הם הולכים איתנו בציבורי, אנחנו נלך איתם בפרטי, הם רוצים להכחיד אותנו, ואנחנו עם הקדוש ברוך הוא, אף אחד לא יקום עלינו, כי אנחנו עם אחד, עם הנצח. אנחנו כולנו בבוקר צועקים להשם, שמה ישראל השם אלוקנו, השם אחד. אז אנחנו היום כאן בעזרת השם, בשיעור לאנשים נורמטיביים של אבא ואמא שווה משפחה, נלמד מה כל האבות, הבנים, מה כל הגברים, מה כל הבחורים צריכים שיהיו אצלהם בבית, אצל הנשים ואצל הבנות הקדושות בבתים קדושים. אז אני אתמצת את רשל"צ, שם דיברנו על האות זין, זממה שדה ותיקחהו, מפרי חפיה נתקרם. זה אחד הדברים הכי מתוקים שיש, זה אשת חיל. לא רק לקרוא לאישה או לאימא, אלא לדעת מה אתה קורא ומה אתה צריך. כל אדם שהיה בבית העלמין וראה קבורה של נקבה, של אישה, שמע את המזמור אשת חיל מי ימצא בהשכבה. ומה זה זממה שדה ותיקחהו? איפה כתוב שדה? על אדם, עץ השדה. אומרים רבותינו, מי זאת אשת חיל? זממה שדה ותיקחהו. אבא, אני רוצה עוד קרובה אליך. אני מבינה שאני אגיע לשדה. שדה זה קרקע או באוויר? שדה זה אדמה או חרטה? זה מוחשי? זה סוף היום שלך? זה המיטה שלך? זה סוף החיים שלך או שזה ההתחלה? מהאפר באת אל אפר תשוב. שדה זה השבה שלך, המקום שאתה שב אליו. זממה שדה ותיקחהו. זה אישה חכמה שיודעת יום אחד השם ייקחהו. הוא ייקח אותי לשדה. ואני צריכה להיות זוממת, להגיד בורא עולם, תקרב אותי אליך, תחזק אותי, תן לי להיות בקרבך, תן לי להיות עבד השם, תן לי להיות העבד שלך, האשת חיל שלך, כי יום אחד אני אהיה בשדה, אני אהיה בבית הקבוע שלי, באדמה. אבא, אתה זה שתיקחהו, בין אני אהיה עשירה, בין ענייה, בין אני אהיה גבוהה, בין נמוכה, בין שחורה, בין לבנה, בין חכמה, בין טיפשה, בין חולה, בין בריאה. בסופו של דבר, ב-120 שנה, כולם הולכים לאדמה. זממה שדה ותיקחהו. אבא, יום אחד אתה תיקח אותי. יום אחד אני אקבר באדמה בשדה הזה, במקום הקבוע שלי. יש דבר אחד שאני זומם את אבא. עד שאני אגיע אליך, קרב אותי אליך. שבאדמה אני אהיה הכי קרובה אליך. הנפש שלי תהיה שם, הנשמה שלי תהיה אצלך. שאני לא אהיה קבורה ורחוקה ממך. אומרת הגמרא הקדושה, מי זאת אשת חיל? אחת שמתקרבת לקדוש ברוך הוא, מבקשת את הקדוש ברוך הוא. אבא, ימי שנותיי 70 שנה, אם אני אחיה 80 זה גבורות,
ואם השם ייתן לי ה-90 זה כמה מחלות ובצרות ולראות הרבה קבורות. ו-100 ו-120 זה שנות חיים. אבל יום אחד יגיע היום שלי, אבא. יום אחד יגיע הדין והדיין שלי. יום אחד יגיע התשלום שלי. יום אחד יגיע הסוף שלי, אבא. מה לקחתי איתי? שבזמן שהיה לי כוח, הפעלתי אותו נגדך? שהייתי ישה יפה, הלכתי לפורום להכיב לך? או איפה הלכתי? לאן באתי? באתי להכיס אותך? לבייש את עצמי? או לשמח אותך? ולשמח את הילדים שלי? אומר שלמה המלך, זממה שדה ותיקחהו. מפרי כפה ענת הכרם. אומר שלמה, אישה אמיתית היא קרובה לשדה. מה עושים בשדה? מי נמצא בשדה? המלך בשדה. אומר רבי נחמן הקדוש ברוך הוא, נמצא במקומות הטבע. למה? שרגל אדם לא תימה את המקום. איפה שיש אנשים תמיד תראה פסולת, תמיד תראה לכלוך. אבל לך ליערות, מה תראה שם? אתה תראה, אין לכלוך. זה נפטר, זה נפטר. ההוא קטן, הקטן מת, בא הגדול אוכל אותו. הגדול מת, בא הענק אוכל אותו. מה עושים בשדה החיות? החיות מנקים את הפגרים, הם אוכלים אותם. הם לא משאירים לכלוך ביערות בשדה. השדה אומר את הגמרא, מה שהחיות שומרות על הבריאה, בני אדם לא שומרים על הבריאה. אדם שיוצא לשדה, יוצא למקום הכי, הכי, הכי של השם. איפה שנמצא הבריאה, היופי של השם. אישה חכמה, תמיד קרובה לקדוש ברוך הוא, מתפללת. אבא קרב אותי, אבא חזק אותי, אבא ברך אותי, אבא תעשה אותי קדושה לך, תהי קרובה למלך, תבואי אליי, תבקשי אותי. זממה שדה ותיקחהו, זה אישה שלא זוממת על מה שלא שייך לה. אבא תן לי רק את מה ששייך לי, מה ששלי, שלי, מה שלא שלי אל תביא לי. אני לא רוצה דברים שלא שייכים לי. אני לא רוצה דברים שלא מתאימים לי. מי יודע מה הכי טוב בשבילי? הקדוש ברוך הוא שהוא נותן, והוא תיקחהו והוא לוקח, אבא. תן לי רק מה שמתאים לי. אבא, תן לי רק מה שישמח אותי. אבא, אני לא זוממת על רע. זממה, אני לא זוממת, אני זממה. אני רוצה, אני רוצה אותך. מה שאני מבקשת זה רק ממך. רק בתארה. רק בקדושה. רק את מה ששייך לי, מיום מוולדי עד יום המיטה. זה זממה. זה מפרי כפי ענת הכרם. אבא, אני רוצה לאכול רק ממה שמהידיים שלי. אני לא רוצה טובות מאחרים. אני לא רוצה מתנות חינם. אני לא רוצה שיעשו בשבילי. אני אשת חיל. אני רוצה לעשות למען אחרים. זה תמצית האות זין מראשון לציון והתוספות של היום. חגרה בעוז מותניה ותעמת זרועותיה. מה זה חגרה בעוז מותניה ותעמת זרועותיה? אשת חיל אמיתית זאת אחת שהיא עושה בידיים שלה הכל. היא עושה הכל לבד, היא לא צריכה עזרה. כמה פעמים אנשים אמרו לי, הבאתי עוזרת הביתה ובסוף העוזרת לקחה את בעלי. הבאתי מישהו שתעזור לי ובסוף היא לקחה לי את הבעל. כמה פעמים אני שומע דברים שהעוזרת גנבה לי, העוזרת ריחלה עליי, העוזרת מכרה אותי, הלכה וסיפרה את הדברים של הבית שלי. כמה פעמים אני שומע את הדברים האלה. אומרת התורה, אומר שלמה מלך, זה חגרה בעוז מותניה. אני רואה, אני יש פה אנשים מבוגרים, בני 50 פלוס. שאלי אותם, מי גידל אותם? אמא שלהם גידלה אותם. היום בני 20, מי גידל אותם? החברים. הבייביסיטר. מי גידל אותם? החברה. האנשים. שפעת החזירים. מה זה חגרה בעוז מותניה? חגורה, איפה שמים? במותן. ילד, איפה שמים אותו שהוא קטן? כמו חגורה, נכון? נכון? שתי רגליים ככה כמו חגורה, נכון? פעם אמא הייתה מגדלת ילדים, שמו אותם כמו חגורה עליה. חגרה בעוז מותניה, ושהיא מחזיקה אותו ותעמת צרועותיה, הייתה מחבקת את הילד, הייתה מקרבת את הילד, הייתה נושמת את הילד, הייתה מאכילה את הילד. היום הצעירות לא יודעות מה זה הנקה, לא מניקות, קונות הכל מטרנה, שימילק, הכל אבקות, אין חיבור בין האמא לילדים, בין הבנים לבנות. חגרה בעוז מותניה,
היום הילדים משחקים, רצים, נופלים, שהספק אם קמים. פעם איפה אם הייתה מחזיקה שישה ילדים? על המותניים, תמשסת המותניים, חגרה בעוז מותניה, כמו חגורה, ותאמץ רעותיה, הייתה מתאמצת, לא מפחדת להתאמץ. היום, היום איפה היא מתאמצת? במכון כושר. הולכת למכון כושר, מפתחת שריר. אומר אותך, רואים שיפור? במקום מכון כושר, תעשי בית כשר. במקום כושר, כשר. במקום מכון, בית. במקום ילדים בחוץ, ילדים של בית. במקום להתאמץ בחוץ, להיראות מחוטבת, תתאמצי בבית כדי שלך נחת מהילדים שאת מגדלת. זאת אשת חיל מי ימצא. קהל קדוש באר שבע, אנחנו ממשיכים היום את השיעור של באר שבע, ומכאן חצי שעה תהיו איתי, חצי שעה אני ואתם סוליקו על האות ת' ויוד, אבל תהיו איתי מרוכזים, ובואו נבין כולנו מי זו אשת חיל אמיתית שאיתה בונים וחיים חיים שלמים. תהמה כי טוב סחרה, לא יחבא בלילה נראה. אומרת התורה הקדושה, מי זאת אשת חיל? אשת חיל זאת אחת שמחכה שבעלה יגיע בלילה לטעום את מה שהכינה לו. אשת חיל זאת אישה שמחכה לבעלה בלילה עם אור דולק, עם בית זוהר, ולא חשוך וקר. ואין שום דבר, לא לאכול ולא לשתות, והוא בעצמו מרגיש אליה קר. טעמה כי טוב סחרה, זו אישה שמחכה שבעלה יחזור מהתפילה, מהלימוד, מהעבודה. אחת כזאת, לא יחבא בלילה נראה. יש גברים חוזרים הביתה מסכנים, חוזרים לבית חשוך, לבית עצוב, לבית מדוכה, לאישה שהיא תמיד עייפה, לאישה שלא היה לה זמן, לא בשלה, לא הכינה, לא גייצה. אומרת הגמרא, זו לא אשת חיל מי ימצא. אולי זה אשת פמיניסטית. אולי זה נשות הכותל. אולי זה הרפורמי. אולי זה אותם ליברלים שמתחתנות עם כלבים. Waiting with a dog. זאת לא אשת חיל. זה אשת קריירה. אשת חיל. זאת אישה שטעמה כי טוב סחרה. היום נשים, אה? אתה יכול לבדוק איך התונה? למה כפרה? לא, רק פתחתי אותה עכשיו. זה מהווקום. אבל יש ריח רע. נו ו? נו ולמה אתה פה? תטעם, מאמי. השם ייקח אותך. חלית איתם, זה טונה, אני יודעת, זה דג, ברור לי, דג זה קלקול קיבה, אני בשביל זה לך תטעם, אם זה רע לפחות אתה תאכל אותה. זאת אשת חיל, מה אומרת התורה? תהמה, כי טוב, סהרה, אישה היא תואמת את המאכל שלה, אישה תואמת את מה שהיא הכינה, אישה תואמת עם הטעם של האוכל, יש בו טעם. אני מכיר אנשים אוכלים את האוכל של האישה שלהם, הוא אומר לחיים שלי, אין טעם באוכל. באמא שלי אין לו מלח, לא פלפל, חוץ ממים ושמן אין בו כלום. היא אומרת, אבל אני התאמצתי. אומר האשת חיל, נכון שהתאמץ, זה טוב. אבל תתאמי אם יצא לך טוב. תתאמי אם יצא לך טוב. זאת אישה אמיתית.
יש כאלה נשים, תבדוק לי את המים שהם לא רותחים, לא קרים, שיא הקור, שיא הקור. אומרת לך, כפרה, אתה אוהב אותי? בטח. אני חיים שלך? ברור. אני האור שלך? כפרה, את כמו נר, הלוואי תחבי כבר. מה יש לך? אומרת לך, אם אתה אוהב אותי, תבדוק שהמקלחת היא בול. כשאתה נכנס למקלחת, אתה נוגע קר. פעם שאתה נוגע שורף. והיא מבסוטית, איזה בעל טוב אתה. מה הבעל טוב? הלכה לי היד. אין דבר כפרה, אתה יד של גבר, זה בסדר. אומרת, יש כאלה מוזגות אוכל לילדים? תגידו לי מה חסר לכם בצלחת. טוב, תוסיפו, יש פה אותו. לא, האימהות שלנו, אתה לא צריך פלפל ומלח. האימהות שלנו לא היה צריך רטבים בצד. האימהות שלנו, הטעם של האוכל, זה הטעם של גן עדן. למה? טעמה! תואמת. כי טוב, הסחורה שלה. אחת כזאת לא יחבא בלילה נרה. זאת הילדים שלה יתאמו מהאוכל שלה בבית במקום לאכול במסעדות, במקום לאכול בחוץ, במקום לצאת לשתות בחוץ. אלה בלילה ידליקו אור, יאכלו בבית, לא יצאו החוצה, כי יש להם הכל בבית. תדעו לכם בחינוך הילדים. ילד שטוב לו בבית. ילד שיש לו אוכל טעים וחם בבית. ילד שיש לו מטעמים בבית. המקרר והארון מלא, גם אם לא נותן לו עכשיו לאכול ואתה לא מרשה לו, אבל שיש לו הכל בבית, ובעיקר יש לו חום בבית. הוא לא מחפש אותו בחוץ. יש מלא ילדות מבאר שבע שנפלו עם בדואים, עם הערבים. 90% מאלה שאני דיברתי איתם, שנפלו איתם, שאלתם שאלה, מה היה חסר לכם בבית? אותה התשובה, חום בבית. לא היה לי חום. אבא היה נותן חום בחוץ, אבא היה מרחם בחוץ, לא בבית. אמא שלי ואבא שלי אוכלים בחוץ, לא היה בבית. אז חיפשתי מי יקנה לי בחוץ, ומי יחבק אותי בחוץ, לכן עזבתי את הבית. פעם היינו נכנסים הביתה? לא מהדלת, מהכניסה לבלוק. היה לך ריח של המטעמים של אמא. ידעת עכשיו, אמא הכינה לי דוש פרה. הייתי רעב. הכינה לי פירז'וק. הכינה מפרום, הכינה דבחה. היום איזה דבחה, אתה מקבל כפה. איזה דבחה. אתה אומר לה דבחה, אומר לך, דבח מה? טעמה! כי טוב! סהרה! יש לי שאלה, אישה שבשלנית במקום ציבורי, מה היא נקראת? שפית, קונדיטורית, מה יש לה על הראש? כובע, למה יש לה כובע? שלא ייפול, הבלונד! נכון, 7,000 פסים שהיא עשתה עכשיו אצל שושו, נכון? אומרים רבותינו, טעמה, כי... מה זה כי? מה זה חף ויוד? כיסוי ראש וידיים. אם היא מכוסה בראש והידיים של הידיים חמות לילדים, טוב סחרה. אמא שהילדים שלה רואה, ילדים נכנסים הבית, הורים, אמא מכוסה, צנועה, הראש מכוסה. אמא של בית, טוב סחרה. אלה ילדים שהיא לא תחכה להם בחושך. אלה ילדים שהם ישנו בחדרים עם אור בבית. כמה הורים היום, בלילה הילדים שלהם בחשיכה. כמה הורים הילדים שלהם מטיילים בחוץ. הם לא יודעים איפה הם. הילדים שלהם בשיא התאומה בחושך. אישה כזאת שהיא טעמה כי טוב סחרה. זאת אישה שגם בחושך לא יחבא בלילה נרה. הנר שלה לא יתכבה. הנר שלה יהיה דולק. נר אדם, נשמת חיים. רבותיי, אור זו שמחה? אור זו שמחה? האור זה שמחה? אור זה שמחה. אומר שלמה המלך, אשת חיל מי ימצא? זאת אחת שטעמה כי טוב סחרה. זאתי לא יחבא בלילה נרה. עד לפה הבנו מה זה התת? הבנו? קהל קדוש,
התורה נמשלת למה? ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר. בוא נשיר בעזרת השם לרון חולדה, האוהב כלבים, נשיר לו את זה ביחד. ליהודים הייתה אורה ושמחה, אורה ושמחה וססון ועיקר. ליהודים הייתה אורה ושמחה, אורה ושמחה וססון ועיקר. בקרוב גם נשיר לו מי ש, מי ש, מי ש, מי ש, ש, מי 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 שנכנס אדר, איי, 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 מי שנכנס, מרבים בשמחה. מי שנכנס אדר, מרבים בשמחה, ונהפוכו, נהפוכו. בעזרת השם נהפוך לו את כל העיר, בעזרת השם. קהל קדוש ליהודים הייתה, אומרת הגמרא, הורה, מי זאת הורה? הורה זה איזה אות? א' בהתחלה? מה אות הסופית של א' ב'? מה אותיות האות האחרונה באלף ב'? מי שיש לו הורה זה רק בזכות שיש לו תורה. כי תורה זו שמחה. אתה רוצה אור בבית? נר דולק? תכניס תורה הביתה. אין טעם יותר טוב מהתורה. שם חיים. מי זו? התורה. קהל קדוש, אני ממשיך לאות יוד פה בבאר שבע. ידיה שלחה בכישור וכפיה תמכו פעלך. מה זה ידיה שלחה בכישור? אומרת הגמרא בכתובות נונטט, אומרת אוי ואבוי, אומרת הגמרא, אם אישה תהיה בטלה ומשועממת, זה אסון של הבית, של המשפחה, של הילדים, של הבעל, של ההורים, של דורות שלמים. אם אישה תהיה מבוטלת, מתבטלת עם עצמה, האסון הכי גדול, אומרת הגמרא, שימו לב, שולחן ארוך, פי סימן א', שם מביא השולחן ארוך, חייבת אישה לעבוד במשלוח יד. מה הכוונה? לעשות דברים עם עצמה כדי לא להשתעמם. והיום מבינים כמה זה חשוב. והשולחן ארוך נכתב לפני 500 שנה כמעט. בזמן שלא היה מכונות כביסה, לא היה דיש וושר, וגם לא היה, ולא היה לא מקרר, ולא כלום. כביסה היה ביד, פיתות ביד, הכל בידיים. והשולחן ארוך אומר על האישה של אז, שלא תתבטל, שלא תשתעמם. ילדי ידיה שלחה בכישור וכפיה תמכו פלך, שהידיים שלה תמיד יעשו משהו, וכפות ידיה תמיד יתעסקו במשהו. כך אישה של פעם הייתה סורגת, תופרת לילדים שלה בגדים, אז היא הייתה מעבירה את הזמן בתפירה וקריאה בתורה, הייתה קוראת ספרי מוסר ותופרת. הייתה מעבירה את הזמן בעשייה, גם תופרת בגדים וגם לומדת. הייתה כמה? מבשלת. כמה? מכבסת. כמה? ועושה. למען מי? למען הילדים ולמען הבעל, כי יש את חיל. אומר שלמה המלך, אישה כזאת, תחטוף אותה. אישה שתמיד מוצאת מה לעשות עם עצמה, לא מתבטלת, לא משתעממת. עובדת, עבודות של בית, עבודה צנועה בחוץ, עוזרת לך בעסק, עוזרת לך בלא יודע מה, אין לה שימום. אומר שלמה המלך, זאת אשת חי, למה? קהל קדוש באר שבע, אני מסיים את השיעור, אבל לא לפני שנלמד מה הפוך מידיה שלך בכישור וכפיה תמכו בעלך. קהל קדוש, תהיו אמיתיים, גברים, אתם הגברים פה, בן פה עצב באר שבע. זה תעודת זהות, כתוב לכם לא גבר, זה דאבל גבר.
זה טריפל כמו העונה של באר שבע. אמיתי. אדם שעוזר לאבא שלו, הוא עסוק או משועמם? עזבו אם הוא אוהב או לא. עסוק או לא? עסוק. עובד בעבודה. תגיד, עובד, לא יודע מה, העבודה שלו זה כל היום, רתח. הוא עסוק או משועמם? עסוק. כשאדם אוכל, הוא עסוק או משועמם? זאת אומרת, כל זמן שהוא עוסק במשהו, הוא לא משועמם, הוא עסוק, נכון? יש לו מחויבות, התחייבות, הוא צריך לעמוד בה, הוא חייב להיות עסוק או משועמם? עסוק. ברגע שהוא עסוק, הוא עסוק. אבל אם הוא לא עסוק, מה הוא? אדם שיש לו שעה ואין לו מה לעשות. וזה בדור שלנו. ויש לו אייפון, וטאבלט, ואייפד, ואייפוץ, ומיצוץ, ופוצוץ, ומה? וודקה, קורונה, וירוס קורונה, לא משנה. כן? שעה. עכשיו בשעה הזאת, משעה 3-4, אין לו מה לעשות. בואו תגידו לי מה אתם מכירים שעושים בשעה המשועממת. מה? חטאים. בוא נגיד שאתה עכשיו יש לך שעה פנויה ויש לך בטלפון, יש לך אייפון. באמא שלך? מה אתה עושה? אתה עם הג'ינס הקרוע, כפרה עליך. בעצם כולכם פה ג'ינסים קרועים, כפרה עליכם. עוד לא ראיתי ג'ינס שלם בדור שלנו, יאבא ביי. פעם ג'ינס כזה הייתי זורק לפח. היום קונים. מה היית עושה? אתה עם האפור. חוטא, אתה מודה כפרה, לדרך עליך נאמר חוטא ועוזב ירוחם. אבל תעזוב כפרה, חלאס. קהל קדוש, אתם מודים שאתם חוטאים. אלה בבית הנשים שלכם, הבנות שלכם. יש לה לא שעה פנויה. היא מבחינתה כל הפסקה בבית ספר. ברגע שהיא מגיעה הביתה ואף פעם אין לה שיעורים. ברגע שהיא גודלת. לאיפה שהיא לא הולכת, באוטובוס מחכה, בתחנה יושבת, לא משנה איפה היא נמצאת, על מה היא לא חושבת, שועממת, לשיא התאומה היא נופלת. אישה בבית משועממת, זו אישה מתוסכלת ומסוכנת, אומר שלמה המלך. אישה שאין לה מס, אישה שנמצאת בחוסר עשייה, ובחוסר מעשה, אם היא לא עושה טוב, אומר שלמה המלך, אתה תמצא אותה, עושה רק רע. כי מי ששר מרע, עושה טוב. סור מרע, ועשה טוב. אומרים המפרשים, מה זה סור מרע? אומרת הגמרא, סור מבטלה ושעימום. אם לא תמצא את עצמך משתעמם ובטל, אני מבטיח לך שתעסוק בדברים טובים ובמצוות. סבתא שלי הייתה קמה בארבע וחצי, מכינה שלט, מכינה אוכל, בשש יוצאת לתחנה, נוסעת, בדרך הייתה קוראת ספר, מדברת עם חברה, מגיעה לעבודה עובדת, בדרך חזרה חוזרת, באה הביתה, מכינה לבעלה, עושה, מנקה, מכבסת, מבשלת, יושנה, טק, נרדמת, טק, צ'וק, טק. היום? משעמם להם. הן משתעממות. הן לא מוצאות את עצמם. מה, עוד פעם לקפה גרק? זה כבר לא נחשב? לא, זה כבר משעמם. טוב, אז בואו נעשה טיול. לאן? לחוף של באר שבע שאין פה חוף. טוב, אני... זה משעמם. טוב, כפרה, עם אח שימך. מה את רוצה לעשות? לא יודעת, משהו פרוע. משהו שאני לא אשכח לעולם. בואי כפרה, אני אקח אותך לאיזה מגדל. בואי נעמוד על הקצה. אני אתן לך דחיפה ויצא מרוצה. מה יש לך? דע לך אישה שאומרת משעמם לי?
היא אישה שנגמר לה הסיפור. אישה שאומרת לך, אני כבר לא מוצא את עצמי, לא טוב לי, לא מספיק לי ולא מספיק לי, ולא זה ולא זה. דע לך, נגמר הסיפור שלה. ילדה שחוזרת הביתה ויש לה את הטלפון הזה, היא ילדה משועממת וילדה שחוטאת ומתוסכלת. אבל ילדה שאין לה טלפון כזה, יש לה טלפון של סנד ואנד, כמו בהתחלה שיצא אריקסון, כן? הנוקיה 6800. אתה זורק מהמטוס, הטלפון נוחת על הקרקע וממשיך לעבוד. מכירים את הטלפון הזה? זה טלפון, זה היה יותר גרוע מאבן של הערבים הפלסטינים. ומי שמקבל את זה בראש, אין לו ראש. אבל הטלפון ממשיך לעבוד. כן, והקליטה, זוכרת האנטנה? אם הייתה נשברת האנטנה הקטנה, אין קליטה. מה היית עושה? היית שם שם אצבע ומדבר איתה ככה. זוכר? הלכה לי האצבע מזה, לא משנה. אישה משהו, כך ילדה, שיש לה את הטלפון סנד ואנד, אז מה, יש לה שימום. ואם היא גודלת בית חרדי, דתי, עזוב דתי, מסורתי, אבל היא מסורת עם ערכים, עם דרך ארץ, בלי פלזמה, בלי שטויות, מה היא אוטומטית עושה? עוזרת לאמא שלה, מבשלת עם אמא שלה, קונדטורית. אתה מקבל בגיל 16 ילדה, שפית קטנה. יש לה ספר קריאה. מי זאת אתה רחל לאמתנו? שרה רבקה רחליה. לומדת ספרי הלכה, מוסר. לא משעמם לה. ולא רק שלא משעמם לה, היא גם מוסיפה על הקדושה שבה. אבל ילדה שלומדת בבוקר על הרצל ועל בן גוריון, באה הביתה, היא בטוחה שצריך לעמוד שעה מדאורייתא על הראש. ואתה בסוף מוצא אותה הפוכה, אתה מוצא אותה גמורה. ילדה היום בגיל 15 משימום שולחת בוואטסאפ הקבוצתי, מה לא? וידיד שלה אומר לכפר עליי, חלס עם התמונות האלה, חלס, שלחי משהו שיהיה מעניין לראות. מה, משעמם לי, כל יום השלחת לי איפה את עושה, מה את עושה, שלחי משהו כפרה אני עלייך, אני אמות עלייך, אני כתוף לך את הירח, חכי עוד יומיים כוכבים. ואז משעימום, משולחת לו, והוא משעימום שולח לחברים שלו, והיא משעימום מתאבדת לו, והוא משעימום מוכל את עצמו כל החיים. אומרת הגמרא, דע לך, האסון של הזוג, האסון של האישה, האסון של ההורים, האסון של הילדים שיש להם שעימום שנייה בחיים. אם משעמם לך ואתה לא מוצא מה לעשות ואין לך לעסוק בטוב, אתה תמצא מהר את הרע. למה? כי אתה יושב בבטלה, והבטלה מביאה אותך לגיהני גיהנם. לא צריך מסריפות בעולם הבא, לא צריך גיהנום, הגיהנום שלך הוא כאן. ילד משועמם, לא מוצא את עצמו, נכנס למחשב, לטלפון, עושה שטויות, מתחיל לעשן, מתחיל זה, לא מסתפק, מחמיר, מחר יותר, מה, היום זה זה, היום זה סיגנובלס, מחר זה זה, ירוק, אחרי זה זה חום, אחרי זה שחור, ובסוף הוא רץ על הפסים כמו כוון, על הלבן. מה קרה לך? מה, זה סיפורים או שזה אמיתי? זה לא חרטה מהרבנים האלה שעושים לך קמאות. הוא מחיים תקנה מזוזה, יהיה לך בית עוד השנה, הוא התכוון למלונה כאלה. לא משנה. יש כאלה, יש כאלה, יש כאלה. כן. אתם רוצים בית נורמלי? אתם רוצים ילדים נורמליים? תדאגו שבבית תהיה אישה שטעמה כי טוב סחרה. בית כזה כפר עליך לא יחבא בלילה נרה. ידיה שלך בכישור וכפיה חפיה תמחופה עליך. אישה שיש לה מעשייה, אישה שיש לה מס, אישה שמוצאת את עצמה, זו אישה שלעולם לא תאבד את עצמה. מה ההבדל בין מוצא, מה הפוך ממוצא?
מאבד. אם היא מצאה את עצמה, היא לא תאבד את עצמה. אבל אם היא איבדה את עצמה, היא לא תמצא את עצמה. בואו תשמעו, כופר, איפה כתבתי את זה? אני בלי משקפיים. אותי עוצר, בואו תשמעו. יש כופר, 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 פשיטה, כופר. קם בבוקר, אין מודה אני. הוא אומר, תודה שיש אותי בעולם, כופר. יעני, אלוקים צריך תודה שאתה נותן לי תורה, זה לא משנה, כופר. תראו מה הוא כותב במאמר שלו. הוא אומר, ובכל שנותיי שהייתי מנהל בכיר במקום פלוני אלמוני, והייתי אורתופד בכיר במחלקה של האורתופדיה, מצאתי שנשים שעוסקות במלאכת יד, כגון הכופר, בישולים, ניקיונות ועוד מעשים כאלה ואחרים, לאורך השנים ראיתי שהם אלה פחות שאליי מגיעים, ורוב הפציינטים והמטופלים במחלקה האורתופדית ואלה שקיבלו אירועים מוחיים שהלכו להם הצדדים השמאליים והימינים, הם אלה שהיו בטלים, משועממים וחסרי מעש בחיים. זאת שכל אומרת לך, אין לי כוח, כפר עליך, אני עייפה. אני חייבת שנת צהריים. התעוררת ב-12, עכשיו שתיים, איזה שנת צהריים, באמא שלך. את מי ישן? את ישנת 8 שעות בלילה. אומרת לך, אני צריכה שנת צהריים, מאמי. כמה זה צהריים שלך, קושקושוני? אומרת לך, כלום, בקטנה, 2 עד 4. ואם אני אחמיר, תבוא עליי, הברכה. כמה לך ב-5? כמה זה כבר 11? ב-8, היא אומרת לך, אני מרגישה עייפות וחולשה עממית. מה את צריכה? אני צריכה לחטוף שעה על הקרית. כפר עלייך, אם הייתי יודע ככה בחופה, לא הייתי מביא לך את הטבעת מהקרית. הייתי מחתן אותך עם הקרית. היא כבר לא... היא הורידה לה את הטבעת, לקחו את הטבעת מהקרית, שמו לה ליד. אז צריכים לשים לה קרית על הפנים. אישה כזאת, אומר שלמה המלך, זאת מגיעה יותר מהר לבית חולים. למה? כי היא רגילה לא לעשות כלום, ובזמן שהיא עושה היא מתפרקת. אם היית רגילה לעשות, היה לך כוחות עד 120 רק לתת ולעשות ולתת ולעשות. זה אומר שלמה, וגם אומר הדוקטור, הפרופסור הבכיר בבית חולים בכיר, במחלקה אורתופדית. באר שבע! מקווה שהתחזקנו. מקווה שיצאנו כאן מחוזקים. מקווה שנמצא אישה כזו, לנו, למי שמאוחר כפר עליכם, קלתם אותה. אבל אם לא לנו, לפחות לילדינו בחיים. ונשים אתם שם למעלה. נשות חיל, מי ייתן ותהיו כמו שעכשיו יקרנו ואמרנו. אני רוצה פה להודות למזמיני הערב, האנשים הקבועים שמזמינים אותנו לבאר שבע, שזה זוג אנשים מיוחד, ועוד האחים היקרים והקדושים. אני באתי לפה באהבת חינם. בזכותכם יכולתי לשלם את הצלמים, את האורחים, את הדלק להגעה של הצלם, שלי, של העוזרים, של אלה שסגרו איתכם שיעורים, של הגרפיקאית, הרבה הוצאות, לא מעט הוצאות, ולעולם לא ביקשתי אגורה מאף אחד. בחיים שלי לא התרמתי ולא עשיתי התרמות. לא ביקשתי שקל אחד. כל מה שאני בא לפה ומחלק בשיעורים, כל מה שאתם רואים, צילומים, עריכה, מצלמות חדשים, שתי גופי המצלמה שהצלם שלי עובד עליהם, עם ההדשה עלו לנו עכשיו כמעט 20,000 שקל, זה לא ממני. זה מזוג אהובים בלוס אנג'לס, אדיר ואושרי, שקנו אותם.
שום דבר לא אני בחיים. אבל זכיתי בדבר... להם, להם בלוס אנג'לס מגיע. אבל זכיתי בדבר אחד, עומדים פה שי שטרית ועוד הרבה אנשים, שלעולם לא ביקשתי מהם כלום בחיים שלי. כלום, באמת, באמת. וזכיתי שמיוזמתם באו עזרו לי לדיסקים, לציציות, לנטלות, לסידורים, לברכונים, לדיסקים חדשים שעכשיו אנחנו מזמינים בעזרת השם עשרות אלפים של דיסקים, הלוואי נגיע למאות אלפים, דיסק חדש שאנחנו הולכים להוציא, שנקרא לשמוע ולהתרגש, שבעזרת השם באמת לכל אלה שיהיו שותפים בדיסקים האלה, הקדוש ברוך הוא יברך אותם בברכת זיכוי הרבים. אני אומר לכם גם כאן באר שבע, אני רואה ניסים גלויים עם הזיכוי הרבים, ואני חוזר ואומר לכם, מעודי, לא ביקשתי אגורה מאף אדם, אפילו בימים הכי קשים שלי שהיה לי בבית. אני לא יוצא לעבוד, כי אני כל הבוקר לומד להכין לכם שיעור ללילה. ואני בערב יוצא לא לשיעור, אני יוצא לשלוש שיעורים. אני באתי עכשיו מחוג בית, ולפני זה מהשכרה. אני מחר נוסע להשכרה, ועוד השכרה, סוכת אבלים ואז שיעור באשדוד. ובשביל כל זה צריך להכין שיעורים בבוקר. תאמינו לי, אני לא רוצה מתנות, הייתי יוצא לעבוד אם הייתי יכול. אני כל החיים הייתי נותן ואף פעם לא מקבל. וברגעים הכי קשים שלי, הכי קשה. ברגעים הכי קשים שלי, לא ביקשתי מאף אדם כלום. אבל בהזדמנות הזאת אני רוצה להגיד לכם שהקדוש ברוך הוא תמיד עזר לי, שהולך לשליחים נאמנים. ואני גאה בזה שלעולם לא ביקשתי, ואני יותר גאה באלה שלבד באו, כמו המזמינים של הערב, שיודעים שכל העלויות פה זה לא פשוט, אנחנו עובדים עם מצלמות יקרות, עם עורך יוקרתי, רכבים לפעמים שתיים ושלושה להגיע ממקומות רחוקים, אין לי תחנת דלק של אבא שלי. אבא שלי אין לו את פז ולא את סונול ולא את דלק. לשלם לאלה שסוגרים את השיעורים ועובדים כל היום בטלפונים, לשלם לגרפיקאית, לזאת שעונה כל היום, זה לא אני. זה בזכות אותם אנשים שהם שותפים בארגון לשם שמיים לזיכוי הרבים. ופה המקום להגיד לכם תודה, שבזכותכם, שבזכותכם. אני יכול היום לעשות את זה בנחת גמור וגדול. מי שעוקב אחרי השיעורים שלי, אני 5 שנים סיפסדתי את כל מה שאתם עושים היום לבד מכיסי הפרטי. נסעתי לחול 10 פעמים מכיסי הפרטי. בחיים שלי 10 יעדים הייתי. כל כרטיסי הטיסה, עד לפני שנה, שכבר לא היה לי מאיפה. 5 שנים את כל הכרטיסי טיסה, וכל מי שמכיר אותי בעולם יודע, זה מוקלט. כל כרטיסי הטיסה, כל 6 המזוודות עם האקסטרה בגאז', אוכל של החבר'ה, בתים, רכבים, הכל מכיסי הפרטי. ואני אומר לכם משהו, זה מנת חלקי למי שנתן לי את הזכות לשבת פה מולכם. הקדוש ברוך הוא שרק לו התודה. אז היום שאין לי מי שלי, יש כאלה שעוזרים לי, ואני רוצה במתנה קטנה ממני. יש לי ילד שאני אוהב כמו הבן שלי. ארי, למשפחת מטל, ירושלמי, ילד בן 20, קדוש וטהור. ילד שגדל בית חילוני, אבל לעולם לא פגם לא בעיניים ולא בברית קודש. ילד שאני אוהב אותו כמו את הילדים שלי. כל הזמן בא ונותן לי מתנות שאני אחלק עם הלוגו של הארגון. פעם זה כיפות, פעם זה סידורים, פעם זה 1,001,000 סוגי דברים. הפעם הוא תרם 110 סידורים. והסידור הזה של כוונת הלב שאני מתפלל ממנו, זה אומנם עולה כמה 10 שקלים בודדים. זה לא עניין של הכסף, לא הכל כסף בחיים. מי שמכיר אותי אישית וגם כללית יודע, לעולם לא ביקשתי מאף אחד כלום. ורצוני בחיי הוא רק לתת. אולי שאני אזכיר את מן הנותנים ולא מן המקבלים. אני רוצה לתת לכם פה למזמינים סידור קטן, כוונת הלב מהלב שלי, באהבת חינם, שהחיים שלכם יהיו מסודרים כמו הסידור. זה סידור מהארגון שלנו, הקדוש שפועל לשם שמיים באהבה, שכל חג, כל שבת, מחלקים 10 ומאות בקבוקי יין,
וחלות מתוך המשרדים שהם בתוך החצר של הבית שלי. כל חג עשרות ומאות של משלוחים וארגזים, שזה לא ממני. זה מהאנשים הטובים שבאים בלי כסף, לא כסף. שמים לי ארגזים, שמים מדבקה של הארגון ותורמים לאחרים. אני מודה לכל אלה שעוזרים לי להקיים, להקים, להחזיק ולהמשיך להגדיל את התורה ואת החסד של הארגון. אז אני מודה לכם בדבר קטן ממני. בוא צדיק שלי, קח את זה ותעביר גם לשני. אילן, איפה הסידור השני? איפה? הסידור השני, קח תביא את זה גם את זה. זה ממני מתנה. אני מודה לכם, כולנו פה צריכים להודות למזמיני הערב שבזכותם אנחנו כאן. קהל קדוש באר שבע, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה כולה. כל אשר תעשו בקדושה ובטהרה תצליחו. השם יהיה עמכם תמיד. אני נמצא פה באר שבע, אם אני לא טועה, שוב עוד ממש בקרוב. אם אני לא טועה, אני נמצא פה בקרבה שלכם, נתיבות, ערד, דימונה, כדומה, ירוחם. לא יודע עוד מקומות, אתם רוצים עוד מותקנים, מתי אני אהיה, איפה אני אהיה. תקצירים שיוצאים, מחר יוצא השיעור שדרשתי ברשלץ על האותיות האלה בהרחבה. מי שרוצה עדכונים ולהיות מותקן איפה, מתי, כמה, למה ואיך, 050-63-222. 63, לשלוח הודעה, צרפו אותי שם ואיר, צרפו אתכם, באר שבע. אני מודה לכם על הערב הזה, על זה שנשארתם. אתם קהל מיוחד, אתם באמת אלופים, אלופים באמת. אני מודה לצדיק שיושב כאן, שהוא בעל המקום. רבי יצחק, אתם בעלי המקום, הגבאים פה. אני רוצה להגיד לך שהשיעור הזה, לי לפחות, היה מרגיש קדושה. אתה יודע למה? אני לא דורש במקומות של ספורט ופייס. נדיר שבלי כוונה יוצא. אני דורש רק במקום שמאחוריי נמצא ספר התורה. והמקום הזה לא רק שהוא קדוש, וספר תורה קדוש, והיכל קדוש. הלב שלכם קדוש, ואני מאמין שככה יצא השיעור הזה. כמוכם קדוש, ובעזרת השם שנזכה להיות קדושים, כי קדוש השם יתברך. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא, זכות צריך לפרח הרבה עם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.